אל תירא, כי גאלתיך, קראתי בשמך, לי אתה. כי תעבור במים, איתך אני, ובנהרות לא ישטפוך. כי תלך במואש, לא תכבה, ולהבה לא תבער בך. כי אני אדוני אלוהיך, קדוש ישראל מושיעך, נתתי חופרך מצרים, כוש ושבע תחתיך. מאשר יקרת בעיני, נכבדת, ואני אהבתיך, ואתן אדם תחתיך, ולאומים תחת נפשך. אל תירא, כי איתך אני, ממזרח אביא זרעך, וממערב אקבצך. אומר לצפון תני, ולתימן אל תכלי. הביא בני מרחוק, ובנותי מקצה הארץ. כל הנקרא בשמי ולכבודי ברטיב, יצרתיו, אף עשיתיו.